שני סיפורי השגחה, שהשבוע סיפרו לי אותם. אני התחזקתי, רציתי לחלוק את זה ביחד איתכם. סיפור אחד בעניין של חסד, סיפור שני בעניין של אמונה. אמונה בבורא עולם. פרנסה מן השמיים. הסיפור הראשון זה בעניין של חסד. סיפרה איזה גברת אחת, שבבניין שלה, גרה בבניין קומות, יום אחד השכנה מהקומה הרביעית, יורדת אליה לבית, דופקת בדלת, יש לה ילדה בת שנה, אומרת לה, זה 19:00, קחי את הילדה, תקלחי אותה, תקלחי את הילדה, אני לא יכולה לטפל בה, הילדה הזו מוציאה אותי, קחי את הילדה, תטפלי. לא, היא אומרת, היא פתחה, פותחת את הדלת, השכנה עומדת שם, היא דוחפת לך את הילד, קחי, תקלחי. היא הייתה בעלת מידות טובות, היא אמרה לה, טוב, כנראה היא הבינה שיש אולי איזה לחץ בבית או משהו שהיא ככה קרסה, אז היא, זה צורה כזו, אז היא פנתה אליה. היא אמרה, אין בעיה, אני אקלח אותו, תביא לי רק את הבגדים, תבואי עוד חצי שעה, התינוקת הזאת תהיה מקולחת, הכל יהיה בסדר. היא אומרת, היא לקחה אותה, קלחה אותה, אחרי חצי שעה מגיעה האמא, ואומרת, אני לא יודעת מה קרה לי, כאילו, כאילו פתאום, מה זה היה מה שקרה, שבאתי ונתתי לך ככה? אני מתנצלת, סליחה, אבל תודה רבה, עזרת לי מאוד, נרגעתי, היה מצב קצת לחוץ, לקחה את הילדה חזרה. שעה לאחר מכן, הבת הגדולה של אותה שכנה מגיעה הביתה, של השכנה שקלחה לה את הילד, שעשתה את החסד. היא באה לאמא שלה, אומרת לה, אמא, ניצלתי בנס. מה קרה? היה להם בבית הספר יריד, שכונתי שם, שעושים ירידים. הם היו צריכים לטפל ביריד, לעשות את הדוכנים, לעשות את כל הדברים. זה היה יום מאוד חם. והיא הזיעה והזיעה והזיעה, ממש נטפה מים, היה לה חוט גבוהה, וזה היה, הייתה כולה רטובה, הידיים, הכל רטוב, רטוב ממש. ואז מישהי ביקשה ממנה, את יכולה לגשת פה לנתק את השקע שם של איזו מכונה חשמלית שעבדה ועשתה רעש? אז היא אומרת, היא ניגשה לשם, עם הידיים הרטובות, ועם כל מה שהיא נמצאת, ולקחה ופשוט שלפה את השקע. היא אומרת, ובאותה שנייה היה שם כזה בזד, קיבלה כזו מכה, היא פשוט עפה. עפה, אבל לא קרה, ברוך השם, לא קרה שום דבר, הפחת עבד שם, המערכת הייתה תקינה. היא אכלה, היא אומרת, היא קיבלה כזו מכה עוצמתית, שהיא לא, עד שהיא הבינה שהיא פשוט התחשמלה, היא נגעה בידיים רטובות. הם ישבו יחד לברר מתי היא נגעה עם הידיים הרטובות בנקודת החשמל. מסתבר שזה הבדיוק באותה חצי שעה שהגיעה השכנה, זרקה את התינוקת ואמרה, תקלחי לי את הילדה, תקלחי לי. בזמן שהיא עשתה חסד עם מים לקלח את הילדה הקטנה, באותו זמן עשו חסד עם הבת שלה, שלא תתחשמל וחס וחלילה לא יקרה לה שום דבר. אחד על אחד, כשאדם עושה חסד, לפעמים פתאום מגיע לך מישהו, הוא מתנפל עליך, תעזור לי, תושיע אותי, לא תמיד אתה יכול, לפעמים בעצה טובה, לפעמים כל אחד משהו יכול לעזור, תדע לך ששלחו אותו משמיים אליך. לך תדע, לך תדע. אולי הדבר הזה הוא נמצא כרגע בזמן, יש עליך דין, והקדוש ברוך הוא כרגע מוחק לך איזושהי תקיעה מסוימת. זה צריך לדעת, להתחזק בעניין הזה של אמונה. דבר נוסף, בעניין החסד. דבר נוסף, בעניין הפרנסה. פרנסה מן השמיים. סיפר לי יהודי השבוע שהוא היה בשני מקומות. הוא הלך לרכוש עסקה גדולה מאוד של גופי תאורה, של חשמל. הוא היה בתל אביב והיה בירושלים. הוא שמע את הסיפור, שני חנויות שונות לחלוטין, כל אחד סיפר לו חצי של סיפור. זה פשוט עניין של השגחה להגיד כזה מין דבר. הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים. מה עניין ההשגחה? מספר לו בעל החנות מתל אביב. הוא אומר לו, תשמע, בירושלים יש איזה אחד שהוא היה לו, היה בן אדם יחסית אנונימי בכל העסקאות שלו מבחינת החשמל וגופי תאורה. לא היו מכירים אותו. אבל הוא אומר, הבן אדם הזה זינק בשלוש שנים האחרונות בצורה לא רגילה. ולמה? הוא אומר לו, תדע לך, הבן אדם הזה קיבל מכרז גדול מאוד לאיזה בית מלון יוקרתי, שהזמינו ממנו את כל גופי התאורה. אז הוא עשה שם גופי תאורה ייחודיים ודברים מיוחדים ומעוצבים, ואז תמיד הוא אומר, אני הצבתי את מלון פלוני אלמוני, וזה נתן לו מוניטין רק על העבודה הזו שהוא קיבל בבית מלון, לעצב את הבית מלון עם הגופי תאורה, רק העסקאות שהוא יצא מזה הוא נהיה עשיר גדול. העסקאות שיצא, לא מהבית מלון עצמו. הוא אומר לו, ואני רוצה להגיד לך משהו, מה שכתוב לבן אדם הוא מקבל. הוא אומר לו, הבית מלון היה במכרז שלי. שהבית מלון הוציא את המכרז לגופי תאורה, לשים את הגופי תאורה במלון, אני הגשתי מועמדות פה מתל אביב,
והתמודדתי, ואתה לא יודע כמה דם ויזע היה עד שאני השגתי את המכרז. אני קיבלתי את המכרז של הגופי תאורה. אני מתחיל את העבודה. מה שקרה, קרה דבר מדהים. המנהל עבודה, כללי, המנהל מטעם בעלי המלון, הוא שם איזה מנהל עבודה. המנהל עבודה הזה הזמין, פתח מכרזים, המון, האינסטלטור, החשמלאים, הגופי תאורה, הקבלנים, הספקים, הוא אחראי על הכל, ביניהם גם אני הייתי שם. הבן אדם הזה מעל בתפקיד שלו. עשה כל מיני דברים, כל מיני פעולות. שהבעל הבית שמע שהוא מעל בתפקיד, המנהל הזה, אמר, אני מחליף, בלי בעיה, אנשים עשירים, מחליף את כולם. את המנהל, את איס כמובן, מכל המדרגות, ואיתו יחד את כל הבעלי מלאכה. לא רוצה פה אף אחד, אף שום בעל מלאכה. הוא אומר עכשיו, אני, לא היה לי קשר איתו בכלל, עם אותו מנהל שם, כנראה אולי חלק עשו איתו תככים או כל מיני דברים. הוא אומר לי, לא היה איתו קשר בכלל, לא דיברתי איתו, לא מטוב, לא מירה. אבל מכיוון שהביג בוס החליט שכולם הולכים הביתה, אז התבטל המכרז. אבל הבעל הבית היה צריך עכשיו עבודה מיד. אז הוא בירושלים ראה שם איזה מישהו, אמר לו, קיבלת, בוא הנה, אתה לוקח את האינסטלציה, אתה לוקח את החשמל, אתה לוקח גופי תאורה. הוא אומר, הבן אדם הזה זכה במה שאני עבדתי, והיה לי עמל ודם ויזע, ולא הייתי קשור בכלל על משהו אחר. הקדוש ברוך הוא הזיז אותי, החליט לתת לו, ללמדך, פרנסה מן השמיים. בן אדם עושה השתדלות, רוצה להשיג דברים, זה יפה, זה טוב, צריך. אבל תדע לך, בסופו של דבר, אם יהיה לך או לא יהיה לך, זה רק הוא מחליט. הנה בן אדם לא הגיש אפילו מועמדות למכרז. פתאום קרה איזה סוויץ', עכשיו הגיע תורך. אז ההוא מעל בתפקיד, אבל הבית מחליט, כולם הולכים הביתה, לא בורר בין טוב לרע, כולם הולכים, הכניס חדשים, הוא נכנס מהחדשים. בלי מכרז, בלי שום דבר, קיבל את העבודה, ומשם מתאשר. זה שהקדוש ברוך הוא מחליט על בן אדם הצלחה, במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך, ובן אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנתחזק בעזרת השם באמונה וביטחון, חזקים וברוכים תהיו.